שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום היה לי חם. אז שמתי חולצה קצרה בצבע תכלת. אבל אז נהיה לי קר. אז שמתי עוד חולצה מעליה. ככה שזה קצת מאבד מהמשמעות שלו. לא משנה. לפני הרבה שנים עשיתי סרטון שבו התלוננתי על זה שהתפוצצה לי הטלוויזיה. ושעכשיו אין לי טלוויזיה בחדר ואני לא יכול לראות טלוויזיה, בגלל שאין לי טלוויזיה, כי התפוצצה לי. ואז אחד הצופים אמר לי שהוא צופה הקבוע, והוא ראה שסיפרתי שאין לי טלוויזיה, והוא מוכן להביא לי טלוויזיה. אמרתי, מה, אבל מה, איך תביא לי טלוויזיה? הוא אומר, אני במקרה גם שכן שלך ממול. אז אמרתי, מה, אני לא מאמין. ואז הוא אמר, אני יכול להוכיח, הנה, תצא, עוד דקה תצא לחלון, ותראה שאני אצא לחלון בבניין ממול, ואני נופנף לך. וכך היה, באמת הוא נופנף לי, ואני נופפתי לו בחזרה. מסתבר שהוא גם צופה קבוע, והוא גם במקרה שכן שלי מהבניין ממול, ואז הוא באמת, נפגשנו למטה, והוא הביא לי טלוויזיה. ואז צפיתי בה. נהדר. עכשיו, עברו שנים, לפני יומיים עשיתי סרטון, ובו צילמתי חתול קטן, פצוע ברגל, עם רגל שבורה. חתול גור, קטן, מיילל כזה, חמוד. אמרתי, אם אני אצלם חתול חמוד, מיילל, מסכן ואומלל, אז אולי יהיה לי מלא צפיות. ואז אני ארוויח מלא כסף. וישחה פה בשטרות, עם שנורקל. ככה יוטיוב עובד. אם אתה מצלם חתולים, אתה מקבל כסף. בגלל זה אני אוהב חתולים. פעם לא אהבתי חתולים. לא משנה. אז סיימתי את החתול הזה, ואז אותו בחור, השכן שלי, קוראים לו מושיק לוין. הוא השכן ממול שגר מולי והוא צופה קבוע, הוא אמר לי, תגיד, החתול הזה, אנחנו רוצים לקחת אותו. אני ובת זוגי רוצים לקחת את החתול הזה, איפה צילמת אותו? אז סיפרתי לו בדיוק באיזה בניין, מתחת לאיזה בניין צילמתי את החתול הזה. ואז אמרתי לו, וואלה, אם אתה מוצא אותו, אז אני רוצה שתקרא לו טוני, על שם סרטוני, כי זה הסרטון שלי שהביא לכל העניין הזה, להצלת החתול. הכל בזכותי, זה אני צילמתי, ובזכותי החתול ניצל. עכשיו הוא, מושיק לוין, הוא סיפר לי שהם מצאו את החתול הזה, וזה בעצם חתולה. והרגל של השבורה, הם לקחו את זה לווטרינר והיא אמרה שזה חתולה עם רגל שבורה ושמו אותה בכלוב כדי שהיא לא תלך הרבה על הרגל כדי שהרגל תתאחה. ואז אמרתי, וואלה, אז תקרא לה טוני על שם סרטוני. אז הוא אומר, לא, אבל טוני זה שם של גבר של חתול זכר, וזה לא מתאים לנקבה. אז אמרתי לו, מה, טוני זה מתאים לנקבה, היה פעם פרויקט וואי, הייתה שם בחורה, קראו לה טוני ימין, בחורה, טוני. אז הוא אומר, לא, אבל זה שם לסבי מדי. לא יודע. אני חושב שטוני זה שם טוב לבחורה. אני רוצה שהוא יקרא לה טוני, לחתולה שלי, שאני הצלתי. והכל בזכותי. נכון? יש לי צופים שהם אנשים טובים והם מטפלים בחתולים. עכשיו החתולה טוני, אני קורא לה טוני, לא אכפת לי, תקרא לה איך שאתה רוצה, ברכה, רוחמה, לא, אני קורא לה טוני. הוא אמר שהוא מצא אותה בתוך קופסת קרטון עם סמרטוט, שכנראה ילדים מצאו את החתולה וטיפלו בה. אז הוא השאיר להם פתק עם הטלפון שלו שהוא בא לקחת את החתולה לטיפול. טוני,
טוב, אז החלטתי לעשות סרטון ולספר בו על התרחשות העניינים ולהראות לכם שהסרטונים שלי זה לא רק משהו וירטואלי אלא הוא גם מתקשר עם המציאות לפעמים וזה נחמד. להתראות.